השבת, שבת שירה, הרבה הרבה סגולות, אפשר לראות בהידברות, מה שכותב נתן הלוי. אל תחמיסו הסגולות העצומות התמונות בשבת הקרובה, שבת שירה. בעת קריאת פרשת בשלח בעת הכנסת, מתעורר בשמיים שפע עצום של חסדים וניסים בדיוק כשם שהיה בעבר, בשנבקע ים סוף מול בני ישראל, כאשר יעשו במצרים. אז אילו סגולות תמונות בשבת קרובה, שבת שירה, כל זה תוכלו לקרוא בהידברות כמובן. בכל זאת נראה אנחנו טבלה מאוד מעניינת של שבת שירה בתורה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? דרך אגב, יש להדגיש שהכל מופיע בספר דברים, שזה כנגד הלב שלנו. כן, וכמה פרקים, דל מדלת, תזיין, וכל זאת המעניין ביותר זה מה שמופיע בסביבת שבת שירה. אם כן, יש פה שבת שירה, כמובן, בתקופה שכבר היה ביחד השם לוקח אל הארץ השישו לבתיך, כן, כמובן, מה שצריך לזכור, אתם ניסים נפלאות של יציאת מישראל, זה באמת מה שכתוב פה, לזכור את אשר עשה השם לחל מישראל, לסוסיו, פרשיו, כן, זה המשך, מעניין. בכל זאת, שבת חשובה. ולכן בשבעה הזאת, בשבת האלה סגולות, והסגולות האלה הן סגולות חשובות, ממש למשיח. והשנה הזאת, תשפ"א, לא יאומן, אבל צריך עוד פעם את התשובה. צריך את התשובה, אם רוצים שמשיח יבוא עם אליהו, מה נעשה? כך הרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים עליו בתשובה, כבר הבטיחה תורה. בכל זאת, השבת הזאת, שבת שירה, כמובן, הביאה לעם ישראל תשועה גדולה, כן, תשועה מופיעה, ישועה גדולה, כמובן הכל בזכות התפילה שהתפללו, מדוע ויזכו ישראל השם, הדגשה גדולה של התפילה, וזאת היא שהביאה את ההצלה, ולכן צריך לזכור, והם שמעתי שמואל מצוות השם אלוקיך, השם לצמחה היום, לעבודת השם אלוקיך, יודע. והמעניין ביותר אולי בטבלה, שזה מופיע עם שבי של פסח, שזה בדיוק הזמן של שירת הים. כן, זה מה שהתורה אומרת, ששת ימים תאכל מצות, ביום השביעי עצרת לשם אלוקיך. והעצרת הזאת ביום השביעי, זה היום שעשה השם למצרים את הניסים של קריאת ים סוף, לא יאומן. כן, במקום הזה מופיע. כן, מה חשוב? השבת הזאת הרבה סגולות, כי את הסגולות אפשר לקרוא. מדברות, מקומות אחרים, אבל כדי לזכות לסגולות, צריך תפילה, צריך אמונה, צריך שירה. מה זה שירה? שירה זה כמעט התפילה, ידוע. ויתן השם באמת שנזכה כבר למשיח, בתשפ"א, מהשפוט ירים אביון. אבל רבותיי, קצת קשה כנראה לעשות תשובה. בכל זאת, שבת שירה חשובה, להזכיר את ההצלה הגדולה שהייתה לעם ישראל, מה שעשה של מצרים. לזכור את התשועה והישועה, כמובן, והתשועה. התגשנו כבר שהתשועה זה גימטריה תשע"ו, זה השנה הזאת, תשפ"א. אם כן, נו, מה נעשה? מדברים. כנראה שהלבבות קצת סתומים. כל הצבלה חשובה, מעניינת, משמעותית ביותר לשבת הקרובה, שבת שירה.